שלו בלב. ירושלים היא מקור ההשראה שלנו. היא הצלע שאנחנו חוצבנו במשך אלפי דורות על מנת להגיע ללילה הזה. אלפי אנשים בכל מהלך ההיסטוריה היהודית חלמו על כך ושילמו בחייהם, ובכל שנה אמרו, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. הם לא הגיעו לכך, הם לא זכו לזה. אנחנו זכינו, כולנו זכינו, ואנחנו נמצאים היום בערב מהולל, ערב שיש בו השראה בכל הארץ. אין חג כזה שמאחד את כל העם היהודי, ואנחנו צריכים לשמור על ירושלים בכל משמר, לא לוותר על שום חלק, על שום גרגיר, כי זאת ארצנו, ארץ אבותינו, נחלת אבותינו. אנחנו ירשנו אותה על ידי בורא העולם, ולכן אסור לנו, אין לנו זכות לאף אחד לוותר על הארץ הזאת. מי שמוותר סימן שהוא חלש. אנחנו עלו נעלה, יכול ונוכל, וירשנו אותה. חג שמח תושבי ירושלים שאינם פה, ולכל חלקי ארץ ישראל. שלום לכם, וניפגש תמיד בשמחות. רק בשמחות.